אם אנחנו מגיעים ל-5,000 לייקים בסרטון הזה, אז מה? אז אתה... אה? יואו יואו, איזה בושות, אחי. מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפרק 20 של גדול מהחיים. וואו וואו, כמה זמן לא העלינו פרק. הרבה זמן, כבר שיגרו אותי בהודעות, גם אותך. וואו אחי, וואו וואו וואו, כמה הודעות. אז סוף סוף מעלים פרק, פרק 20. כמו בפרק 10, מה שאנחנו הולכים לעשות זה כמו לקט כזה של פרקים 11 עד 19. חוץ מהלקט של הפרקים שאנחנו הולכים להביא לכם, אנחנו הולכים לעשות אתגר. מטורף. מטורף לגמרי. הסרטון הזה צריך להגיע ל-5,000 לייקים. דבר ראשון, תלחצו על הלייק. אם הסרטון הזה מגיע ל-5,000 לייקים, אנחנו נספר לכם בסוף מה אנחנו עושים. אחר כך כל השאר. קודם כל לייק, אחר כך כל השאר. אבל זה מטורף. כן, שימו לייק, דבר ראשון. חוץ מהאתגר שנספר לכם עליו בסוף, אנחנו גם שוקלים אותך. אוקיי. הרבה זמן לא נשקלת, למרות שהעליתי איזה תמונה לאינסטגרם פה ושם כמה אתה שוקל. אבל אחי, זה לא כמו ששוקלים אותנו בלייב. בדיוק, בלייב. אנחנו הולכים לשקול אותך. אנחנו הולכים גם למדוד לך היקפים. אחרי 5 חודשים. חוץ מזה, בסוף הפרק אני הולך לתת לך הפתעה קטנה, שברגע שתגיע למשקל מסוים אתה הולך לקבל הפתעה ממני. איך אני אוהב הפתעות. משהו מטורף. גם תצטרכו לחכות לסוף. קיצר, פרק מהסרטים, אחי. פרק מהסרטים. בוא נתחיל. יאללה. אז בוא נתחיל עם פרק מספר 11. פרק מספר 11 היינו עם משה. הוא עושה לך הרבה תרגילים, הרבה מתיחות. מתח לך את כל הגוף לכל הצדדים. מתח לי את החיים. מתח לך את החיים. אם כבר מדברים על מתיחות, לא רק שהוא מתח לך את החיים, אתה גם מתחת אותי באותו פרק. שמת לי מלח בתוך הקפה. כן, כן, אם אתם לא זוכרים, אמיר שם לי מלח בתוך הקפה. אבל קיבלתי על זה בחזרה. הוא קיבל על זה בחזרה. בוא נראה מה היה בפרק 11. בוא. איך אתה? וואי, איך. ככה אוויר. וואו. עבר הזמן. אש? אש. יופי, עכשיו מי פה? כן. אבל למה קרסת? עכשיו לאט לאט לשבת. אמא לקרוא את הגומיה. לשבת, יש לך כיסא. שים ברכיים אחור, כן. יופי, לקרוא ולשבת. כן, לאט לאט. אין מצב. תקשיב, תקן. אין דבר שאתה לא יכול בעולם. תפסינו, אין דבר שאתה לא יכול לעשות בעולם. קדימה, תעשה את זה. יואו, יואו. חזק. אני מרגיש מתיחה והיה אתה לא מבין. מצוין. כן, בדיוק. וידיים למעלה, חזק. תעוף. תעוף, תעוף, פול חזק. יופי, עוד פעם. אתה מוכן או אתה רוצה ככה לשבת? בוא נשב, 5 דקות. שב 5 דקות ואיזה? עכשיו טוב, עכשיו טוב. מה זה? אתה זוכר מה עשית לי בפרק 10? אתה זוכר? טוב, אז זה מה שהיה בפרק 11 עם משה ועם המתיחה שעשית לי. עכשיו, בפרק 12 עשינו איזה אתגר שאם אתה מגיע ל-5,000 עוקבים באינסטגרם, אתה הולך לצבוע את השיער. נכון, הוא יפה, בחייאת. הגעת תוך כמה ימים ל-5,000, הלכנו לצבוע את השיער. הוא יפה, מה, אני אשאיר אותו ככה. אז הלכנו לצבוע את השיער בקניון כפר סבא ירוקה, עשינו לך קצת כושר שם במדרגות הנאות, אם אתה זוכר. וכשיצאנו החוצה, נראה לי כמו ג'חנו. יש שם מזרקות בחוץ, עשיתי לך איזו התערבות קטנה, שאם אתה הולך במזרקות, אתה מקבל ממני כסף. כן. עשית או לא עשית? עשיתי. בוא נראה מה היה שם. רואי, אני אצא כמו בכל הקניון, אני אשבר לך, איך רצית אותי ככה? עכשיו זוז, רגע. עכשיו נשאר לך לעלות בעובדות של זה. אתה רואה? ואמיר, תראה את הראש שלך רגע. אש. אש. כמו שהבטחת. וואלה, עובר מצלמה. לא, לא לרוץ. למה לא עד הסוף? תגיד לי, אתה רוצה להרוג אותי? יופי, אז זה היה פרק 12. פרק 13 היינו עם דור. בכדורגל. דור, איזה גבר. אתה זוכר מה היה שם פחות או יותר? זוכר, זוכר. אולי תהיה שחקן, נעשה אותך שחקן כדורגל. איזה שחקן כדורגל, תגיד לי. בוא נראה להם מה היה שם. יופי, אליי. טוב, איזה גול. טוב, איזה דיוק. הלאה, מרוכז פה בכל נושאים, מרוכז. יפה. ותן לו גול כבר. אך, כבר את הגולה. טוב
חבר'ה, זה היה פרק 13 עם הכדורגל, פרק 14 היה באולפן של מוטי סיימון, הקלטנו את השיר של גדול מהחיים, הלכנו כבר להופיע בכמה בר מצוות ובת מצוות, היה מטורף לגמרי. היה משוגע. אתם תראו בפרק 19 את הבת מצווה של ניצן. וגם באינסטגרם. וגם באינסטגרם, כבר נגיע לזה. אבל בפרק 14 עשינו מאחורי הקלעים, אצל מוטי סיימון, היה מטורף, היה כיף, בוא נראה מה היה שם. שלום. מה נשמע? איך אתה מוכן? אני, כן. להקליט השיר. אני מוכן. אני נולדתי מוכן. יאללה, נצא לדרך? יאללה. המציאות מתחילה בש... אולי תשים לו, תשים לו את הקטע שאני שר, שישיר על זה. לא, לא, עזוב אותי. זה לא, אתה לא על ביט. למה לא? כי לא. קשה אין רק בלחם, יש לי גם במציאות, תתן בביסקי לחם, אני לא אוכל פשוט. ראית? ראית? איך נכנסת פה מהר? טוב, זה היה פרק 14, היה מגניב לאללה אצל מוטי, תודה רבה מוטי. ועכשיו אנחנו בפרק 15 ש... סחיר בינה ופרחי. צחי רבינה ופרחי, יאללה מה עשו לי, העבירו לאמיר אימון, יאללה מה עשו לי, אימון שלא ישכח. צחי נעל אותי בשירותים, נעל אותך בשירותים, המניה כזה, חכה חכה. מי שלא ראה את הפרק, בואו תראו תקציר מה שהיה שם. אמיר, תקרב, תקרב. לא אתה, זאת כבר. אמיר, בוא. תקשיב טוב. אנחנו הולכים לפצלח אותך. אתה לא יודע איזה מין מאמנת אני. שמאלה, שמאלה, קח שמאלה, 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 יפה. עכשיו רק ישר עד הסוף. ישר, אתה רואה את הגברת הזאת? רואה. תיכנס בה. נכון, הרגשת שיפור? יאללה, ממשיכים לאמונה. כמה קלורי יותר אתה עד עכשיו? גרם. גרם? זה הרבה, פרחי. גרם. הלוואי עלייך. טוב חברים, זה היה פרק 15, פרק 16. קיבלתי מכות רצח. קיבלת מכות ונתת מכות. כן, אבל יותר קיבלתי מכות. בטייקוונדו. היה כיף, היה ממש כיף שם. היה פצצה. ואני מקווה שנחזור לשם בקרוב, אבל מי שלא ראה את הפרק הזה, בוא נראה להם תקציר. מה? די, די! בוא! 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 טוב חבר'ה, זה היה פרק מספר 16, טייקוונדו, פרק 17 היה בסטודיו של יעל. הסטודיו של יעל. אתה זוכר? זוכר. היא נתנה לך הרבה תרגילים עם גומיות. תגיד לי, אני יכול לשכוח. אתה לא יכול לשכוח את הפרק הזה. את יעל. אי אפשר, קשה לשכוח את הפרק הזה, כי היו שם דברים מטורפים לגמרי. אם הם לא צפרו בפרק, חייבים לצפות בזה, אה? חובה, מה זה? נראה להם תקציר אבל. בכל. יאללה. תרד למטה, תמצא, כן, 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 עכשיו תראה, מעולה, מעולה, מעולה. תראו את היד למטה, כן, תעצור, תעצור, תנשום. תרד את הראש, תנשום. קשה לי קצת, אבל בסדר. תנשום, תנשום, תנשום. 4, 3, 2, 4. מה אתה אומר? לא יודע, מיום ליום אני נהיה יותר כוסה. תמשוך את הגומי אחורה, תמשוך את הגומי למעלה, תסתכל אליי, תסתכל אליי, תסתכל אליי. אני מרגיש ברגע. כן! וואי, וואי, וואי. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, תישאר את הידיים, תחזיק, תישאר אחורה, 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 יופי, יופי, תנשום. טוב חבר'ה, זה היה פרק מספר 17 אצל יעל, תודה רבה ליעל, ופרק מספר 18 היה ברעננה. וואו. ברוגבי. זה הפרק הכי, באמת, חזק, וואו. חזק מאוד. באמת, הייתי מוכן לחזור, בכיף. חייבים לחזור לרוגבי, בכיף. לעשות שם עוד כמה אימונים, היה ממש כיף, עשית שם מלא תרגילים, נכנסת שם באנשים, אנשים נכנסו בך. כן. ובוא נראה להם מה היה שם.
אמיר? שאלות? יש מגנים לכל הגוף? יש מגן שיניים, זהו. אני מרחם על כולם. שמאל! יופי, זה בטוח. כנס, כנס בקרים. יואי! יאללה, בוא אמיר. טוב אמיר, יאללה, יאללה, יאללה. תן. בוא, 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 מחכה לך. ימין, כנס, כנס. יופי. זה לא יפה, זה לא יפה, לא מסענו. אמיר ויאלי, אנחנו מאוד שמחים שבאתם לאימון, מאוד נהננו, תרמתם לנו, אנחנו מקווים שגם אתם נהניתם. טוב, אז זה היה פרק מספר 18 ופרק מספר 19. כמו שדיברנו בפרק מספר 14 על השיר, אז הנה פרק מספר 19. הגענו להופיע אצל ניצן האלופה בבת מצווה. זה היה פשוט, אחי, במילה אחת, וואו. כן, היה וואו. וואו. הופענו את השיר של גדול מהחיים, עשינו לה הפתעה, היא לא ידעה שאנחנו הולכים להיות שם, ו... בואו ניתן לכם לראות, למה אנחנו מדברים. ניצן, מה קורה כאן? רועי ואמיר מאחלים לך המון המון מזל טוב לבת מצווה. המון עושר, בריאות, אהבה, הצלחה, שכל מה שתגיעי בו יתגשם, אמן. רצינו להגיע אבל לא יכולנו, אז שלחנו את הסרטון הזה. מבטיחים פעם הבאה לבוא. המון המון אהבה ונשיקות. ועוד דבר קטן, יש לנו את השיר של גדול מהחיים. לא יודע אם את יודעת או זוכרת. הוא יצא בימים הקרובים, אף אחד לא שמע אותו, ואמרנו... אבל בגלל שהיום זה היום המשלח, ואת ילדה מהממת, מגיע לך. בוא נשמיע לה אותו. יאללה. ולכולם, לכל האורחים. יאללה, מה, לא מגיע להם? יאללה, שים אותו. יאללה. לא מדבר פה על חולצה, מדבר על כל מכשול. חזק כמו אקמול, צריך כמו אלכוהול. מסתכל תמיד קדימה, לא נתקע עלי אתמול. כביכול, הוא יכול כל שנייה לחדול, ליפול לצעוק בקול גדול, אני כבר לא יכול. אבל משפט אחד, נשיג בו את הכל. עוד שנה תוכל לחגוג אם עכשיו אתה תסבול. החיים קצרים אחי, והמלאכה מרובה, אבל אם תצפה יותר מדי תפגוש אכזבה. תעבוד קשה וסע תמיד בדרך חכמה, ואם לא ילך עשה פרסה, הכל לטובה. תפס כל הזדמנות בשתיים חזק, אני ורואה ביחד משאירים לכם אבק. אז בינתיים שאו עיניים ותרימו לחיים, כי גדול מהחיים זה שם המשחק. תחיה את הרגע, לא את המחר ולא את העבר, כי די זה כבר עבר. תשאיר אותו מאחור, אני רשע עבר. תקשיב לאף אחד, אתה מסוגל לכל דבר לא! טוב חברים, אלו היו פרקים מספר 11 עד 19. היה מטורף, מפה אנחנו ממשיכים רק הלאה. אני יודע שלא העלינו פרק הרבה זמן, אבל הנה אנחנו מעלים פרק עכשיו, ואנחנו מתכוונים להיכנס שוב לשוונג של לעלות פרקים. כן, עכשיו אני גם יש לי משהו חשוב להגיד, רק כן. לפני הזה. הרבה אנשים אומרים שאנחנו עושים ברוב הפרקים, אנחנו לא עושים אימונים ולא עושים עניינים וכל זה. חשוב לי להעביר שאני עושה את המטרה שלי, אני לא צריך פרקים בשביל להראות את המטרה שלי, נכון. אני צריך להראות את המטרה שלי גם בפרקים, אבל לא רק. אנחנו עושים גם דברים אחרים מאחורי פרקים. אנחנו לא רק אימונים כל היום ואימונים כל היום. כן, אימונים כל היום, אבל אני אימונים כל היום. אני נמצא פה גם עם רוי, כאילו, כן, כל הכבוד. כן, דיברנו על זה באחד הפרקים האחרונים, אני חושב, שהרבה רוצים לראות אימונים, אבל בתכלס אם היינו כל פרק מראים לכם את האימונים של אמיר. זה משעמם ולא מעניין. כן, וכי... זה היה משעמם ואנחנו כי רוצים... כי זה גם אותם אימונים. אני... כן. זה לא משתנה. אין מה זה. אנחנו רוצים להביא כל פרק משהו חדש, ויש לנו כבר רשימה כזאת של פרקים לפרקים הבאים, דברים מטורפים לגמרי. אז תהיו איתנו, לא תמיד הולכים להיות אימונים, אבל תמיד הולכים להיות דברים מעניינים. חלק מהדברים קשורים לכושר, כמו הטייקוונדו, כמו הכדורגל. בקרוב אני הולך לעשות לך אימון כדורסל. אני בא מהתחום של הכדורסל, כל החיים שיחקתי כדורסל. הוא צוחק, בקרוב אנחנו גם מחליפים תפקידים. והולך להיות אימון כדורסל, אנחנו הולכים להחליף תפקידים, הוא הולך לעשות לי אימון כושר, בקיצור הולך להיות מטורף לגמרי. הולך להיות פצצות. עכשיו בוא נדבר על האתגר. אם שמתם לייק, מצוין. אם לא שמתם לייק עדיין, שימו לייק, כי הסרטון הזה צריך להגיע ל-5,000 לייקים. עכשיו אני אסביר להם למה. נו. הם צריכים לשים לייק. כי אם הסרטון הזה מגיע ל-5,000 לייקים, אז באחד הפרקים הבאים, באחד הפרקים הבאים, אמיר הולך להגיע לבוש בחצאית ורודה
ל... איך הכל נופל עליי תמיד, איך? לסטודיו של ריקוד. יואו, יואו, יואו. ואתה הולך ללמוד ריקוד, אבל אתה הולך ללמוד ריקוד עם חצאית ברודה. יואו, יואו, יואו. ואולי זה הולך להיות בלט. מה, אתה רציני? לבלט הם צריכים לשים 10,000, אה? אתה רציני איזה בלט? בוא נעשה ריקוד בטן וזהו, נעוף, עזוב אותי. ריקודי בטן. ריקודי בטן. אז חבר'ה, שימו לייק. 5,000 לייקים, זה לא הרבה, 5,000 לייקים, אמיר הולך לעשות ריקוד בחצאית. וואי! ועכשיו בוא נדבר על ההפתעה שהבטחתי לך. אני אוהב הפתעות, בסוף אני תמיד זוכר. כשאתה תגיע ל-135 קילו, מה זה אומר? זה אומר שאחרי ירידה של... 55 קילו. אני הולך לקחת אותך לארוחת שחיתות מטורפת. איך אומרים? להחזיר את זירת הפשע. באיזה מסעדה, ככה שיהיה לך קצת משהו לנפש. להחזיר את זירת הפשע. אבל אני לא יודע, אתה מתגעגע לזה? לא, אחי. ואני אגיד לך גם את האמת, והנה המצלמה פה ואתה פה. אני לא מתגעגע לזה, ואני אגיד את האמת, כשזה יגיע אני גם לא ארצה את זה. אז אני אכיל אותך בכוח. סבבה. טוב, אתה מוכן למדוד משקל והיקפים? אני מוכן למדוד משקל והיקפים. יאללה. טוב, חברים, אנחנו כבר נמדוד משקל, בוא נתחיל עם ההיקפים. יאללה. היקפים. התחלת עם היקף יד של 50 סנטימטר, בסדר? אחד יד. התחלת עם היקף יד של 50 סנטימטר, אחרי כמה חודשים מדדנו ירדת ל-44 סנטימטר. אוקיי. בוא נמדוד עכשיו. מעניין, מעניין. כמה עכשיו? 38 סנטימטר. יאללה. טוב, חזה. חזה. אוקיי. בתחילת התהליך, ההיקף של החזה שלך היה 158 סנטימטר. וואו. 158 סנטימטר. לפני חצי שנה, בוא נמדוד עכשיו. זה לפני חצי שנה? כן. תרים את היד. חצי שנה אנחנו ביחד כבר. יאללה. חצי שנה אנחנו ביחד ולא נמאסנו. 133 סנטימטר. 12 סנטימטר ירידה בהיקף יד ו-25 סנטימטר בחזה, נכון? כן. יאללה, בוא נבדוק את הבטן. טוב, בטן בהתחלה היה 162, זה יותר מכל המטר הזה. כן, אחי. המטר הזה 160, זה לא הספיק לי אפילו, הייתי צריך להוסיף עוד 2 סנטימטר. כן. 160, זה היה 162, אחרי חודשיים, אם אני לא טועה, זה ירד ל-152. עכשיו בוא נבדוק. בוא נבדוק. מקום של הטבור. כן, רוצה שאתה בוא? כן, כן. יואו, יואו! 138. אחי, יואו! 138. רעידה של 24 סנטימטרים בבטן, 25 סנטימטרים בחזה. לא מאמין. וכמה זה היה ביד? 12 סנטימטרים ביד. אתה בטוח שזה אני, אחי? זה אתה? זה אני? אני לא יודע. בוא נמדוד משקל? יאללה, בוא נראה. יאללה, בוא נמדוד משקל. טוב, אמיר, יאללה, שקילה. יאללה. ההיקפים היו מטורפים לגמרי, ירידה בהיקפים משוגעת. עכשיו אנחנו בשקילה. בפרק הקודם, זה לא היה פרק קודם, פרק 18 נשקלנו, היית 150 ומשהו אם אני לא טועה, והרבה זמן לא נשקלנו, למרות שהעליתי כמה תמונות לאינסטגרם, אבל בוא נראה את זה בלייב. יאללה. יאללה, בוא תשקל. אתה מצלם אותי? מצלם אותך. איזה כיף. כולם מצלמים אותך. איזה כיף, אני ממש מרגיש סלב, מילה. 145, אחי. נו, 5 קילו פחות, אחי. מה אתה אומר? 5 קילו פחות. וואו, באמת וואו. איך אתה מרגיש עם זה? אתה רוצה שאני, אתה מצפה כאילו לתשובה עכשיו? אני מצפה לתשובה. כולם מצפים לתשובה. איך אני מרגיש עם זה? נהדר, מרגש. אתה יודע שיש עוד דרך. אני מדפקות. אתה יודע שיש עוד דרך ארוכה. עוד דרך ארוכה, בעזרת השם, עוד 3 חודשים. עד היום הולדת שלי אני כבר רזה עם ריבועים, שרים את גדול מהחיים. אה? עוד 10 קילו? ארוחת שחיתות. יאללה. עוד 10 קילו, אתה גם נתת לי אתגר, הצופים לא יודעים את האתגר, לרדת מ-140 עד סוף החודש. נכון. זה יקרה אחי לפני סוף החודש, אז רק שתדע. יאללה, אש. אש, אחי. ו... 5,000 לייקים. אם אנחנו מגיעים ל-5,000 לייקים... אז! אז מה אתה עושה?
מה אני עושה? בחיית רואי, תגיד להם אתה מה אני עושה, אני לא... אבל אתה משכה, באמת שירה. תודה, אחי. גם בוגרים רואים את זה. כן, כולם רואים גדול מהחיים. יפה, אחי, יפה, אני באמת גדול מהחיים. אם אנחנו מגיעים ל-5,000 לייקים בסרטון הזה... אז מה? אז אתה רוקד עם חצאית. אה? יואו, יואו, איזה בושות, אחי. תשמע, יש משהו שאני צריך לספר לפני הבלט. אני... אין לי דבר אחד להגיד חוץ מדבר אחד, אוהב אתכם. זה הגדול, אה, אחי? זהו, לסגור? סגור, סגור, ראה מה אתה מחכה, אחי, מה אתה? טוב, יאללה, לכבות? חבר! גדול מהחיים, קטן עליו הכל, לא מדבר פה על חולצה, מדבר על כל מכשול. חזק כמו אקמול, חריף כמו אלכוהול, מסתכל תמיד קדימה, לא נתקע עליי אתמול, כביכול, הוא יכול. כל שנייה לחדול, ליפול לצעוק בקול גדול, אני כבר לא יכול. אבל משפט אחד יסביר פה את הכל, עוד שנה תוכל לחגוג אם עכשיו אתה תסבול.